ילד שלנו, מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת ביחד זה שלם. בים שרואות הכל עם שום דבר קורה. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. יום אחד לילה שוב ליום. זמן עושה ואת נשרף מסע עכשיו וזה הזמן שלך לזרוח ולקח לטרוף את העולם ותפחד מכל ילד שלי הכל מחכה רק לך ואני תחשבי לחפש ולשמור אותך עד כל העולם נעזר אותך ילד שלי להפוך את הדף. ילד שלנו, רצינו לברך, עכשיו אתה לפני שינוי, וכל מה שקורה לך מרגיש לנו עמוק. מאחלים לך לפרוס כנפיים ולעוף קדימה והלאה, הכל נמצא בך, וכל יום חדש הוא הבטחה. בצבא יהיה קושי ותמיד הכל יזרום אל היכולות שלך להוביל לך בזמן לא עוצר הוא אף נשרף מסע קודם כל העובד פה, מי שלא ראה... רגע, זה לא עובד. זה עובד אבל חדש. אלמוג, בוא תסדר לי. זה שידור חי. זמן מסך. טוב, אז באמת אני כתבתי כמה מילים שחלק כבר נאמרו פה. רגע, זה לא זה. ערב טוב לכולם. תרגיל קצר לפני שאתחיל. אבקש מכולם לעצום את העיניים ולדמיין את בוקר הראשון בספטמבר 2015. חלקכם לבטח מדמיינים שינה עמוקה ורצופה עם חיוך מרוח על הפנים. עבור אחרים יהיה זה עוד בוקר שגרתי בדרך ליום העבודה. ואולי כדרך אגב תשמעו שהיום זה הראשון בספטמבר ונפתחת שנת הלימודים. ויהיו כאלה שזה יהיה עבורם כבר אמצע היום כי אתם תהיו עמוק בתוך השירות הצבאי. עכשיו, כשתפתחו את העיניים תסתכלו עליי. אני כאן. אבל גם תצחיק אותי שאתה מצליח. אני כאן, אבל גם אני אשאר כאן בראשון לספטמבר לקבל את פני התלמידים החדשים שיהיו בדיוק כמוכם שהייתם לפני 4 שנים, מפוחדים, מבולבלים ומתרגשים מהלא נודע. עברנו ביחד 4 שנים מלאות ועמוסות בחוויות ואירועים. אני יושבת וחושבת כיצד אפשר לסכם בכמה דקות 4 שנים.
המשימה כמעט בלתי אפשרית, ובכל זאת ננסה להתחיל מההתחלה. עבור כולנו, בוקר היום הראשון היה מרגש מאוד. אתם פסעתם בשבילי בית הספר התיכון הגדול והחדש שלכם. פגשתם את המורה אורלי ברטפלד שקיבלה את פניכם בחום ואהבה. ואני פסעתי בשבילי בית הספר היסודי עם בני האמצעי ופגשנו את מחנכת כיתה א'. איפה תומר? טוב, נעלם. לא נורא. היום הוא מסיים את כיתה ד'. באוהל שם נדרשתם להטביע חותמכם מבחינה לימודית וחברתית. אני נדרשתי לגבש קבוצה בכלל לא פשוטה. הייתם אוסף של תלמידים שונים שלא ממש רצו להיות תחת אותה קורת גג. מיד הפשלתי שרוולים וידעתי שכאן צריך לעשות עבודת גיבוש רצינית. יחד עברנו שעות על גבי שעות בשיחות אישיות. אתם למדתם להכיר אותי ואני למדתי על האישיות שלכם. הכרנו את המשפחות, נחשפנו לאהבות, חברויות, רצונות לצד אכזבות וכעסים. להדליק את המזגן, לכבות את המזגן, כעסים על כך שיש רעש בזמן מבחן. שלמה ומדוע העבירו אותנו דווקא לקומה השלישית מכל השכבה, רשרושי ניירות השוקולד בזמן מבחן. דאגנו לקיים ארוחות בכל סיום סמסטר, ארוחות עם פשטידת פטריות, ג'חנון, בראוניס וסלטי בריאות, ועברנו הרבה גיבושים גם בט' וגם בי'. מיום שנפתחה קבוצת הוואטסאפ בכיתה, הפכתי למזכירת הכיתה. קיבלתי משימה מאתגרת, לעמוד בקצב ההודעות והשיחות שלכם. אני פזית, שרגילה ללכת לישון בשעה 9 ולהתעורר בשעה 7 בבוקר, התעוררתי למראה של 1,400 הודעות שלא נקראו. כן, בגלל זה גם עשינו ככה את הוואטסאפ. 1,400 הודעות שלא נקראו בקבוצה ששמה סימן שאתה י"ב 9, שלימים נהפכה לקבוצה סימן שאתה עוד מעט בצבא. בכל בוקר חדש שברתם שיאים על כמות ההודעות שנשלחו בשעות בהן אני כבר הייתי רדומה. ועם הזמן הבקשות בוואטסאפ הפכו להיות מורכבות יותר והדיונים בקבוצה למעמיקים ורציניים. למה לא כדאי לאכול בשר? למה לבנות אסור להגיע לבית הספר עם מכנסיים קצרים? למה אני צריך להגיע להצגה הזאת? למה להגיע ליום חילות המשעמם? למה המגן בהיסטוריה דווקא בשעה 10 ולמה לא הצדק לי את החיסורים? מבלי להיות בשיעורים ידעתי חצי מהחומר רק מכמות המידע שהחלפתם ביניכם בהודעות הוואטסאפ והמשכתם וביקשתם בקשות כמו אל תספרי לאבא או פזית באספת הורים תגידי לאמא עברנו ביחד טיולים שנתיים בהם עזרתם אחד לשנייה במסלול וכמובן שלא נדרשתם לעזור למורתכם. מדוע ולמה? כי תמיד צעדתי ראשונה במסלול, נכון אביב? הקשר בינינו התעצם עד מאוד. אלמוג. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות שעם הזמן הפכו לגדולות מאוד. והראה לכם כאן, הפיינליסטים שלי קבלו את י"ב 9 שלי. גל, איפה העוגה? גל, איפה העוגה? איפה? אני חייבת להראות לכולם את העוגה רגע. יש פה עוד עוגה, אבל זה פשוט מתקשר. גל הכינה לפיינליסטים של י"ב 9 בהצלחה. עלו והצליחו. מתנות קטנות שהפכו לגדולות. הפיינליסטים שלי קבלו את י"ב 9 שלי. אני רוצה להודות לצוות החינוכי שהלך איתי בדרכי, למנהל בית הספר מר שמואל קנן, תודה על הפרגון, תמיכה ומענה בכל בקשה. לאורית מנהלת השכבה,
על שנתת לי חופש פעולה, האמנת וחיזקת אותי, לך יאחל בהצלחה בדרכך החדשה. למיכל היועצת המדהימה, שבחוכמה ובתבונה לצד המון רגישות, תמכה ופרגנה, הייתה אוזן קשבת לי ולכם, ובפיקנטיות רבה לימדה אותנו על סודות החיים השנה. לשי שתמיד היית לעזרי, הקשיב, ייעץ והיה חבר טוב. למורים המקצועיים, נטע, עמית, רחל, איציק, אלה, עידן. חפצי. השותפים שלי, תודה על העדכונים השוטפים, האמון ושיתוף הפעולה שהיה חשוב להצלחת התלמידים. לצוות ההחזקה ובמיוחד לדודי המסור, תודה על הענות לכל בקשה, צילומים וגזירות, פתיחה וסגירה של דלתות, מעריכה את כל העזרה להצלחת ערב זה. לסימה המזכירה, תודה על הייעוץ והעזרה, ולכם ההורים, תודות רבות מאוד על האמון שנתתם בי, על שיתוף הפעולה שהם אלה שיובילו בעצם להצלחת הילדים. תודה גדולה ובמיוחד לוועד ההורים המקסים שהייתם תמיד זמינים עבורי ומוכנים לעזור לי בכל עניין, שבלעדי קריסטינה ביטבול, מירב אברהם, מיכל דביר, רקפת האלפרים, יוסי צמח ויעל שוורץ שעזרו לי להרים את הערב הזה. ואחרונים חביבים, י"ב אשת תלמידיי ותלמידותיי היקרים, אהובים שלי, אתם הפכתם לחלק ממני, והיום אנחנו כאן במסיבה האחרונה שלנו. אחרי שעברתם את המסיבה השכבתית, את הנשף, מבחנים, מגנים, בגרויות, מחויבות אישית, עזרה לזולת, התנדבויות, מש"צים, אוהל שם, ביקורי יצירה, להקת בית ספר ומועצת תלמידים, הכל כבר מאחוריכם, ממש סיום אמיתי. אני אכן גאה בכם, ואני אצטרף למה שהמנהל אמר. אתם אכן אלופים, שאו עיניכם אל המחר, והאמינו בעצמכם. אני כאן מאמינה בכל אחד ואחת מכם, ובטוחה שעבורכם ספיר, השמיים הם הגבול. שמרו על קשר ואל תזניחו את קבוצת הוואטסאפ. אוהבת אתכם מאוד מאוד. חזית המחנכת שהצלחתם להפתיע אותי. גל, ונעבור